השואה בשנות ה-50, בשנים של הקמת המדינה, כלומר סוף 40 ובשנות ה-50, מאוד נוכחת בארץ. זה שאחרי כן אמרו, הייתה השתקה מטעמים ציוניים, אני לא מוצאת את זה בכלל, את ההשתקה הזו. נכון מאוד שבן גוריון, שהייתה לו כידוע גישה מאוד ריאליסטית, מאוד מפוקחת, לפעמים עד כדי אכזריות, בתקופת השואה עצמה, ידע מה קורה ועשה הערכת מצב שאי אפשר להציל הרבה. ואחרי השואה, הוא באמת אמר, לא צריך להתעסק איתה. לא צריך להתעסק איתה משום שצריך לבנות מדינה. המדינה היא האנדרטה לכל הנספים, כשהזמינו אותו ללוחמי הגטאות ב-1950, כן? למה שהם ארגנו כיום ראשית יום השואה, כלומר יום ציון המרד, המרד בגטו ורשה, הוא כתב להם שהוא לא בא. הוא לא בא. הקיבוץ הפורח שלכם הוא בפני עצמו תשובה. אבל בן גוריון זה דבר אחד והחיים הם דבר אחר. בן גוריון לא עשה משהו כדי שהשואה לא תהיה נוכחת, הוא רק הביע את דעתו. והיא לא יכלה לא להיות נוכחת, מפני שכ-360,000 ניצולים מגיעים ארצה וגם נשארים בה. עלו יותר, עוד כ-70,000 ועזבו בשנים האלה. ולקראת סוף שנת 1951, שבה גם יהודי ארצות האסלאם הגיעו וגם הניצולים האלה מגיעים, כל ישראלי רביעי הוא ניצול. כל ישראלי רביעי הוא ניצול, אחד מארבעה. אז מה לא נוכחת? היא בכל פינה, היא אנשים מסתובבים עם המספר על היד, הולכים לקופת חולים להוריד אותו, או בקיבוצים שאליהם הגיעו גרעינים של ניצולים, יש כל הזמן יורצייט ויש כל הזמן הנצחות. יש את המישור האישי, שאחת הדרכים ביהדות להנציח מישהו, לאחר מותו זה לתת לו שם. ובהתחלה זה היה מאוד בעייתי, כי הייתה תקווה שאולי הוא לא מת, הוא לא נרצח, או היא, זה לא חשוב. ובאמת קרו מקרים, הרבה מקרים של אנשים שחשבו שהם נרצחו והם לא נרצחו. יש לנו הרבה סיפורים, גם אחר כך פרשת העגונות והילדים שנולדו וכן הלאה. אז הדרך הזאת בכל זאת הייתה דרך מרכזית, אבל שוב, זה כל כך מעניין לראות שכל כך הרבה דברים יש בהם תמיד את הספק הזה. כי המציאות הייתה כל כך קיצונית וכל כך רדיקלית, שאפילו כשהיית כמעט בטוח, לא רצית להיות בטוח, עד שאין עדות שבאמת הבן אדם הזה איננו כבר. אבל זאת הייתה אחת הדרכים. ברמה האישית, המשפחות חיפשו דרך, ובהרבה משפחות, גם שומרי מצוות וגם לא שומרי מצוות, בתי הכנסת הפכו להיות מקומות ששם רשמו שמות של הניצולים. כמובן שהיו ברגע שידעו תאריכים או מועדים, אז היו כמובן את כל טקסי בתוך המשפחה, את הנרות ואת הקדיש וכן הלאה. וכבר מההתחלה אנחנו רואים את הוויכוח שלא להשאיר את הכל פרוץ לכל אחד, צריך לקבוע איזשהו מועד, שהוא יהיה המועד. ויש את הוויכוח שבין י' בטבת, או ג' באדר, שזה יום מותו של משה רבינו, אבל בעיקר י' בטבת, או מרד גטו ורשה. וזה מעביר אותנו כאילו מחבר גשר מהרמה הפרטית לרמה הציבורית. עכשיו, ברמה הציבורית יש לנו כמה ניסיונות. יש את הניסיון של מרתף השואה, שנדחק הצידה בסופו של דבר, אבל זה היה ניסיון ראשון. אם אתה בודק מה נעשה, כל ספרי הקהילות הופיעו בשנים האלה. בשנים האלה אנחנו רואים כל הזמן
ארגונים לנצמנשפטים, שמתארגנים ופעילים ומנסים להנציח וכיוצא בזה. ולוחמי הגטאות וכל הסיפור הזה. אז למה טוענים שהשואה הושתקה? התשובה מצויה בניגוד שבין הזיכרון הפרטי לזיכרון הציבורי. בזיכרון הציבורי השואה הייתה נוכחת ונוכחת מאוד. גם בוויכוחים הגדולים שהיו באותה תקופה, מסביב לשילומים, מסביב למשפט קסנר, זה לא ירד מסדר היום. ולמשל, שהיו מזהים ברחוב קפואים, והעיתונות כתבה על זה, באמת, הייתה נוכחות מתמדת בשיח הציבורי של השואה. אבל מה לא היה? לניצולים לא היה קול. הניצולים לא רואיינו, לא נשאלו, והם שתקו. והתוצאה הייתה שכל מה שנעשה לא תיאר בעצם את החוויות שלהם. הקול שלהם לא יצא לציבור. וזה ייקח זמן. אנחנו מדברים על הסיפור של השואה בשלושה שלבים של הכרה. אנחנו מדברים על המעבר ממידע לידיעה לתודעה. מידע, כמו באנגלית, information, כמה מידע יש על האירוע הזה הקרוי שואה. ידיעה זה כאשר אתה מבין ומפנים מהו בעצם האירוע. תודעה זה כאשר האירוע ההיסטורי הופך להיות בעצם לסוג של עמוד האש, שלאורו חברה משקללת את מצבה הקיומי ואת הכרעותיה הקיומיות. בשנות ה-50 אנחנו לחלוטין בשלב של מידע. אני רוצה שיובן ההבדל. מידע זה אינפורמציה שמגיעה מפה, מגיעה משם. האינפורמציה הראשונה החשובה מגיעה בשלהי שנות ה-40, דרך ניצולים שמגיעים לארץ. מסוג מסוים, זאת אומרת כאלה ניצולים, מה שהיינו קוראים היום ניצולים סלבריטיז, כמו צביה לובטקין, כמו יצחק צוקרמן, כמו אבא קובנר, שהם גם מייצגים סוג של שורדים שהיו בפרטיזנים, שהיו בלחימה בגטאות, והם מספרים את סיפורם, אבל הם מספרים אותו באופן מאוד לוקלי. זאת אומרת, מה צביה ידע? צביה ידע מה שקרה בוורשה. לא ידע שום דבר חוץ מזה. מה אבא קובנר ידע? מה שקרה בווילנה, ואחר כך שהוא יצא ליערות. הוא לא ידע שום דבר, הוא לא ידע את השואה. ולכן הסיפורים הם מאוד לוקליים, והם רוב הפעמים מסופרים בגוף ראשון רבים. זאת אומרת, כל אחד מרגיש שהוא, אם הוא שרד, הוא צריך לדבר בשם בני קהילתו. אז זה מקור אינפורמציה אחד. מקור אינפורמציה שני, מידע, כזכור. מקור מידע שני, הוא משפטי נירנברג, או ליתר דיוק המשפט הגדול הראשון, מאוקטובר 45 ועד אוקטובר 46. במשפט הזה, המשפט הזה סוכר. לקהל של היום צריך להסביר שלא היה כתבנו ב. בכלל, עיתונים פרסמו ידיעות חוץ מסוכניות ידיעות, כמו רויטרס, כמו AP. למשפט נירנברג, היו עיתונים ששלחו כתב. כך למשל, עיתון הארץ שלח למשפט נירנברג את רוברט ולץ', מי שכתב בזמנו את סאוהו בגאון, את התלאי הצהוב, ודיווח על המשפט פר יום. ושם בין היתר עלו סיפורים מהשואה. זאת אומרת, זה גם היה מקור מידע. גם שורדים שהגיעו וגם זה, אבל זה לא היה מקור מידע שהבהיר את משמעות הסיפור. הוא כנראה חלחל תחושה שקרה אסון גדול ליהודים באירופה, במיוחד במקומות המרכזיים, ששם ישבו קהילות עתירות שנים ועתירות שורשים, כמו ורשה וכמו וילנה, אבל יש לנו רק מידע ולא ידיעה. אני לא יכולה להגיד שזה הנושא המרכזי בשיח הציבורי. אז יש לנו בשנות ה-50 כמה חקיקות בנושא השואה, שאגב, זה אחד הדברים המדהימים בסיפור של שורדי השואה, שזה מהגרים, שזה מקרוב באו, שמהר מאוד, או כמעט מההתחלה,
הם מרגישים פה בעלי בית, והם גם מעצבים הרבה מאוד היבטים של החיים, שזה סיפור שאני לא מכירה באף סיפור אחר של הגירה בתולדות המאה ה-20 בטח, ששם נכנסתי יותר לסיפור ההגירות האחרות גם. אז ככה אנחנו רואים למשל את החקיקה של חוק יום הזיכרון לשואה ולגבורה, שהוא חוק שלחלוטין פרי יוזמה של ניצולים. ככה אנחנו רואים את חוק נכי המלחמה בנאצים, שגם הוא יוזמה של ניצולים. וככה אנחנו רואים גם את החוק לעשיית דין בנאצים ועוזריהם מ-1950, שאומנם לא הניצולים יזמו אותו, אבל מעשיהם הולידו אותו. והמעשים שלהם זה כמובן התלונות שלהם אחד אל השני, שאתה היית קאפו, ואתה היית יודנראט, ואתה היית זה, ואתה הקיטה את אמא שלי, ודברים האלה שבעצם המשטרה איננה יודעת כיצד להתייחס לטענות האלה בהיעדר חוק מתאים שעוסק בעניין הזה. זאת אומרת, זה היה צורך מלמטה שחוק כזה יחקק. ב-54 ישנו משפט קסנר. לאורך כל העשור ישנם משפטים של קאפו יהודים ששרתו כקאפו במחנות וזוהו בארץ. כל השנה השואה ישנה. 1953, הקמת יד ושם. אחרי ויכוחים סוערים, איפה היא תהיה? אף אחד לא רצה יד ושם ב-53 אצלו. חשבו על עמק ישראל, חשבו על האוניברסיטה העברית. אף אחד לא רצה, עוד לא ידעו איך להתעסק עם השואה, אבל היא הייתה. ב-53 יש חוק יד ושם שמקים אותה, הוא מטיל עליה את תפקידיה. 59, חוק יום השואה והגבורה. אחרי ויכוחים של שנים. איך הוא יהיה ומה הוא יהיה ומה הוא יחייב וכולי. כך שזה במישור האישי, הציבורי, הלאומי, הכללי, ואי אפשר להגיד שבשנות ה-50 אין פה שואה. היא נוכחת כל הזמן.